כמו שאנחנו יודעים, המייסד של טלגראס נמצא, עמוס סילבר, במעצר בקייב. הוא מתלונן שם גם על תנאי המעצר הקשים שלו, ואומר שהרשת תמשיך להתנהל גם בלעדיו. בואו נדבר עם עורכי הדין שלו, דניאל פאר וניר יסלוביץ', שלום לכם. שלום וברכה. כן, אז ניר יסלוביץ' נמצא איתנו. קודם כל, אתה מדבר עם עמוס סילבר, יש להניח, באופן רציף. מה אתה שומע ממנו? קודם כל, אני לא מדבר איתו באופן רציף. הייתי צריך לעבור ויה דולורוז על מנת לראות אותו אתמול בבית המעצר בקייב. ואכן ניהלנו שיחה ארוכה, ואני שומע ממנו, ואני חייב לומר, גם נוכחתי לדעת, שמשטרת ישראל פשוט התנהלה באופן שלא היה עליה לדעת, בכל הנוגע להליך ההסגרה, ואני יכול לפרט. שוטרי להב, החתימו אותו על מסמך באוקראינית, במהלך חקירה, שדרך אגב אסור לשוטרים במשטרת ישראל לחקור על אדמה זרה במדינה זרה, החתימו אותו על מסמך שבא ואומר שאם הוא לא יסכים להליך הסגרה בלב מדינת ישראל, הוא ימצא את עצמו שנה בכלא האוקראיני, תוך איומים של ממש לחייו. אוקיי, תגיד, מי מאיים על חייו? מה שהסברתי כרגע, ששוטרי להב תפסו את הלקוח שלי קודם כל בחדר המלון שלו, לקחו אותו לחקירה שהתנהלה על ידי להב ולא על ידי חוקרים אוקראינים, שמי שהיה צריך לחקור אותו דרך אגב זה אך ורק חוקרים אוקראינים. במהלך החקירה הוצג לו מסמך בשפה שהוא לא מבין, וזה באוקראינית, שבא ואומר שאם הוא לא יסכים להיות מוסגר לישראל, הוא ימצא את עצמו בהליך הסגרה שימשך לפחות שנה. החוקרים באו ואמרו לו ברחל בתך הקטנה, או שאתה מסכים להיות מוסגר לישראל, או שאנחנו נגרום לזה שאתה תהיה פה שנה. אני חייב לומר, בתור מי שראה את בית המעצר, שאני לא מכיר אדם שמסוגל להיות בקייני האוקראיני, בתנאים של הכלא האוקראיני. רגע, ניר, רק לסיום, כי אנחנו מתקשים לשמוע אותך, מה הצעד הבא, מה תגיד ללקוח שלך, כן להסכים להסגרה או להישאר שם? אנחנו לא מסכימים להליך של ההסגרה מהסיבה הפשוטה. הלקוח שלי סמוך ובטוח שהוא לא יזכה לקבל פה משפט הוגן, כי הוא רואה את ההתנהלות של החוקרים הישראלים באוקראינה. אנחנו סבורים שהמעצר הוא לא חוקי, הוא התבצע באופן לא חוקי. אנחנו הגשנו אתמול ערעור על כל הליך ההסגרה, ואנחנו מתכוונים בזמן הקרוב להגיש עתירה לבית הדין הבינלאומי בשטרסבורג. אוקיי. תודה רבה לך, אדוני. עורך דין ניר יסלוביץ'.